היום הבת מצווה שלי עוזבת אני את ילדותי מאחור ונכנסת לגיל הבגרות, שבעיקרה היא להיות אישה. ביום זה אהפוך מילדה שאינה לוקחת אחריות על עצמה ועל מעשיה, לאישה שכל מעשיה לטוב ולרע על אחריותה ויזקפו לה. אני לוקחת על עצמי ביום זה להיות אישה. יצאתי בגיל 50 לפנסיה. מתחילות לעלות הזיכרונות של הילדות. וביניהם הבת מצווה הארורה שהייתה לי. בגיל 12 התחילו החברות בכיתה לדבר על הבת מצווה שלהם. אני לא הלכתי לאף בת מצווה, כי לא היה לי כסף לקנות מתנה. הייתה לי חברה בשם יעל. בשבוע לפני בערך, אמרה לי אמא של יעל, את יודעת מה אנחנו כבר עושים ליעל בת מצווה? בואי נעשה לכם ביחד. ואמא של יעל הלבישה אותי בשמלה יפה של יעל, בביטחון שכשתהיה בת מצווה ב-6, האחים שלי וההורים יבואו. את האסיר כדי להעביר את הסירים. תושייה, היה לו תושייה. בחצר הזאת התחתנו. באמת? בחצר הזאת התחתנו. בבודקה הזאת. מכל הסביבה שלנו, פה הייתה גרה משפחת גולדמן עם שתי בנות.
שם הייתה גרה משפחת שטרן עם שתי בנות. פה הייתה גרה משפחת מזן עם ילד אחד. אנחנו היחידים בתוך הסביבה הזאת, עם 10 ילדים, היינו עוף זר בשכונה. 10 ילדים זה נחשב הרבה. בטח שזה נחשב הרבה. לא היו עוד משפחות? בתוך שכונה שכולם בעצם ניצולי שואה. ניצולי שואה. כולם ניצולי שואה, שאת הילדים שיש להם הביאו פה בארץ, ואיבדו שם את המשפחה שלהם. ואז פתאום משפחה עם 10 ילדים, כל הילדים שלהם חיים. תסתכלי על המרתף הזה, גרו בו זוג, זוג צעיר. מה זאת אומרת, פה הייתה הכניסה? כן. איפה? זה, הכניסה הייתה בצורה כזאת? וואו, מה את אומרת? פה גרו אנשים? איזה בית קטן. כלום לא היה בו. 10/5/1950. היות וראיתי כתוב בתעודת עולה שבידי, במקרה שתהיה זקוק לעזרה, פנה אל הסוכנות היהודית ירושלים וכו', באמצעות המילים האלה, שמתי פניי כחלמיש ואדע כי לא אבוש לבקש עזרה מכבודכם. ביקרתי בכמה חנויות לקבל עבודה. שאלתם הראשונה הייתה מאיפה אתה? לפי תומי הייתי משיב ממרוקו, מאיר מקנס. מיד זה הקם את פיו עליי והתשובה הייתה פשוטה לגמרי, אין עבודה. כשישבתי שם בארכיון הציוני וקיבלתי את המכתבים לידיי, לא הפסקתי לבכות. לראות את הקושי הזה של בן אדם עם 10 ילדים ועוד סבא וסבא, הורים, שהוא צריך לפרנס אותם ואין לו ממה, כי אף אחד לא מקבל אותו לעבודה, זה היה מאוד קשה, מאוד קשה. לך אבא שהקדשת בעבודתך שעות, ימים, חודשים ושנים, בבוקר ואחר הצהריים, לכלכל את כולנו, ועשית זאת בהצלחה רבה. ובחוכמתך הרבה כתבת ספרים ששימשו אור לאנשים רבים. לך, אמא, שכל ימייך הוקדשו לנו, שלא נחוש בקשיים הרבים והאכזבות הרבות שהיו לכם מהארץ המיוחלת שאליה הגעתם. עד שבחוכמתך הרבה והפשוטה, וברצונך אז, למדת לבד לקרוא ולכתוב, ואפילו בשירה שמת לב. הדרגות האלה כמובן השתנו, והצנע, הממשלה הייתה נותנת חלוקה של סוכר, לחם, כל אחד לפי מספר הנפשות שלו, היו לוקחים את מה שמגיע להם. ואחר כך לפעמים היה נשאר. אז הייתי יושבת פה על המדרגות, ובא אליו לאלכסנדר ושואלת אותו אם נשאר, וכשזה היה נשאר חלב או לחם או סוכר, זה היה שמחה ענקית להביא את זה הביתה. היה לנו ארוחת צהריים בבית הספר, שכל פעם כיתה אחרת הייתה מכינה אותו, את ארוחת הצהריים. זה ממש הייתה הצלה, שהייתה לנו ארוחת צהריים בבית הספר, והיינו מגיעים הביתה למי שהגיע הביתה, בלי צורך לאכול. הגיע החברות מהכיתה במתנות מאוד גדולות, והראשונה נכנסת ונותנת מתנה ליעל, והשנייה נכנסת ונותנת מתנה ליעל. וככל שהבת מצווה הרחבה ונמשכה,
התחלתי להבין שההורים לא עומדים להגיע ואף אחד מהאחים לא עומד להגיע. אבל בצד ההול בכניסה עמדו אופניים אדומות, יפי פי. כשאני ראיתי אותם הייתי בטוחה שהם נועדו לי, כי אני לא יודעת לרכב על אופניים. אופניים. יצאתי מהבית בריצה, בוכה כל הדרך. הגעתי הביתה והתחלתי לצעוק על אמא שלי. למה לא באתם לבת מצווה? והייתה בת מצווה גם שלי. שבזמנו הדבר נראה לי בלתי ריאלי, שמשפחתי תבוא לשמוח בשמחתי, אני הקטנה והבלתי חשובה, ואכן בשמחתי זו לא נכח אף אחד מכם, כמובן גם לא הוריי. באותו מעמד ברגע שכל משפחתה של יעל הקיפו אותה באהבה, ואני נותרתי בצד, החלטתי שאין לי משפחה. היום הייתי רוצה לחגוג שוב את אותו אירוע, ולשחזר אותו כפי שהייתי רוצה שזה יהיה, ולחזור ולחוש שוב שאני בת משפחה גדולה ואוהבת לך. כל הסיפור הזה עלה לי כשהייתי בת 50. ואז הלכתי לאיזושהי מטפלת, וסיפרתי את הסיפור הזה, והיא אמרה לי, היו לי המון התלבטויות, כי זה היה ברור שהאחים יקבלו את זה, כאילו יצאתי מדעתי. אבל זה כל כך בער לי בעצמות, אמרתי אני הולכת על זה. והתגובות היו תגובות של צחוק ושל להב ושל תמיד את עושה דברים מטורפים. עם אמא שלי זה היה בכלל סיפור. היא אמרה, כל מי שישמע יצחק עלייך, יעשה ממך בדיחה. את לא מבינה את זה? המשכתי בשלי. בהזמנה כתבתי, אני מבקשת להביא מתנות, לבוא בלבוש ילדותי, של חצאית וחולצה. ובסוף לכם ילדיי, נטע, סופי, בן ועידן ובעלי יעקב. מה, היא זוכרת? נגיעה? זוכרת.
מגיעה לכם הסליחה והתודה על שהייתם מוכנים לעבור איתי את כל הקושי, כאשר במקרים רבים לא הייתי לכם כשנזקקתם. לא ידעתי להעניק לכם את האהבה ואת החום להם הייתם זקוקים, אך אני לא ידעתי לתת לכם אותה. אני מקווה שתוכלו להבין גם אם תתקשו לסלוח. איזה סרט דגום מותרת? אני לא יודע מה זה בכלל דגום מותרת. זה שסבתא עשתה בת מצווה בגיל 52. היה רק כזה את ה... יש כזה דבר? עושים בר מצווה בגיל 52? בת מצווה. בת מצווה? כן. גם בת מצווה זה לא דבר מקובל. נראה לי יותר נכון. אלוהים! כן, אבל כזה... סתם עוד מה זה? אלה, לא שם. מה בוחרים? שלי? בוא נשאר פה, מה אתה נצחיק? לכם גיסותיי וגיסיי. שעה טובה. למרות המרחק בינינו, הייתם מוכנים לקחת חלק פעיל בהרפתקה מפוקפקת ומוזרה זו ולעזור לי להגשים את החלום לבת המצווה המשפחתית. לא התייחסנו ככה. נכון. ובסוף דבריי לא אוכל לוותר לעצמי על התודה לי שלקחתי על עצמי לתקן את המעוות לגביי למרות החששות והפחדים שלי מפני מה יחשבו או מה יגידו. בכל זאת עמדתי בכך, ולתדהמתי היה קל מי שחשבתי. וכל העזרה מכם עמדה. פנינה, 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 זה צחוק וזה בדיחה לעולם. עכשיו אני רואה שזה רעיון שהם לא כתבו אותו החכמים הגדולים, הפיקים, הבעלי השכלה הגדולים. לא הגיעו לרעיון הזה. שזה צחוק וזה אין לו שום ערך. עכשיו הגעתי למסקנה. ממש בעל ערך גדול גדול. זה יישאר לדורי דורות. רגע, מה עם העובדה? אני באמת גם כן. בראש ובראשונה הרשי לי לברך אותך על אומץ הלב, על ההחלטה האמיצה להזמין את כל אחייך ואחיותייך, הורייך וילדייך, בכדי לחגוג איתך את בת המצווה שלך. אירוע שלפי כל הדעות הוא אירוע חשוב ומשמעותי בחייה של נערה מתבגרת. פנינה, ביקשת שנחזור בדמיוננו לאותם ימים, ולא יכולתי שלא להיזכר באווירה ובמספר אירועים, וזה הולך כך. היום יום חמישי בשבוע, בבית שורר אי סדר נורא, והילדים לא התרחצו עדיין לכבוד שבת. ואמא מתחילה, השמחה! בואי, בואי, בואי! בואי נסיע לי, תנקי את הבית, נסיע לי את הפרוזדור, את החדר, תראי, אני במדבר, תראי, הסדר, מה אני אעשה? ואתה מסתרות. ושמחה אומרת, אמא, אמרתי לך שיש לי מחר מבחן במתמטיקה. אמא נמסה למשמע הטענה הזאת, ועוברת הלאה. פנינה! אזי, פנינה! כבר עלי, תראי, איך אני עובדת קשה והבית עוד לא נקי, ומחר שבת, ומה אני אעשה? והחדרים, וכולם לא התרחצו. ופנינה, אמא, אני
אני מתכוננת למסיבה שלי, מסיבת בת מצווה. ואימא, איזה מסיבה כבר עלייך, איזה מסיבה. אימא, אמרתי לך, בת המצווה שלי. את זוכרת? את חייבת לבוא, אימא. אני מתארת את יום הבת מצווה המקורי שאת צריכה. גם אבא, כולם מוזמנים. אימא, את לא רואה כמה עבודה יש לי. איך אני אבוא? איך אני אשאיר את הכל? איך אני אבוא למסיבה? ופנינה, אמא, את חייבת לבוא, זו בת המצווה שלי. ואמא, איפה זה יהיה? איפה זה יהיה? פנינה, בבית של החברה שלי, יעל, בבית של החברה שלי. פרה לי אומן. אמא, בתחושת הכל, יופי! אז אמא של יעל תהיה? יופי! אבא של יעל יהיה? יופי! אז כולם יהיו! ופנינה, אמא... זה רעש של גילוי כשרונות. אמא, את מוכרחה לבוא, גם את וגם אבא. ומי יגמור את העבודה? ואין לי שמלה אפילו ללבוש. וואה, שמלה שהייתה חסרה לאמא. לא חשוב, פנינה, לא חשוב, מותק שלי, את יודעת שאנחנו אוהבים אותה? לא חשוב, תלכי למסיבה, תלכי. פנינה, אמא, טוב, אני אבוא, מרים, אסי. פוסלת, תרקי את החדרים, לא ניקי, והכל במוחלב, איפה? אמא, אני ניקיתי בשבוע שעבר. לא נורא מותק, אז מה, ייקח לך רבע שעה, חצי שעה, תגמרי את הכל, עוד הדרים מדי, הכל. המים בדלי הפח, לא דלי פלסטיק או זה, הדלי פח. קפואים, קפואים. וסמרטוט משק של תפוח אדמה. לא סופק בכלל. איפה מגב? איפה? אין כלום. איפה? איך מנקים את ה... ועל הרצפה. ככה. אמא, פנינה, רגלי, תדגי. פנינה עוברת במקום שמרים נקטה. והנה צעקות עד לב שמיים. מרים מכה את פנינה. אתם רואים שאני אובייקטיבית, לחלוטין. פנינה לא נשארת חייבת, ומושכת בשיער הדליל של מרים. וצעקות ומכות. ודבורה, שלא הזכרנו אותה קודם, כי אני לא יודעת באמת איפה הייתה כשצריך לנקות את הבית. הייתי נשואה כבר. נכון, היא הייתה נשואה. שפנינה בת 12? כן, לא הייתי. בגיל 20 את נשואה. כל